הקדוש ברוך הוא שענה למשה רבינו, הריני נועס כבידך. הקדוש ברוך הוא הראה לנו לא את הקשר של תפילין. מה זה עושה קשר תפילין? וגם הוא מעוטף בעטלית. אז למה, איך הוא יראה את הקשר של תפילין? אז כנראה הקדוש ברוך הוא הוריד את הטלית, אבל רוצה להגיד איך מתפעלים לקדוש ברוך הוא עם טלס ותפילין. וכולם יודעים שבשבת ושבס ויום טוב לא לובשים תפילין, רק טלית. בימי החול לובשים תפילין וטלס. אז רואים ההפרש. אבל העניין הוא ככה, שכחה מביא לעבירות. ששוכחים מהקדוש ברוך הוא. ששוכחים מהקדוש ברוך הוא שמחיה אותנו כל רגע. וגם כן הוא בורא את התאוות גם כן. אז איך ניצולים מהתאוות? זה הידי תפילין. הקשר של התפילין, לא הרצועות. הקשר של התפילין. הקשר שהתפילין מביא זכירה בהקדוש ברוך הוא, ולא שוכחים. יודעים שהתנאים הרים עושים קשרים כדי לקשר ולזכור את הלימוד. אז זה עניין של קשר של תפילין, לקשר דעתו מחשבתו בתפילין ומצוויס ותוירו, ולא לעשות עבירות ולא ללכת אחרי התאוות. והידי הזכירה הזאת נלך לקו על פני משיעת זכינו, זה עניין ולא כל בסי יחדו כפי הבאי דיבר. ומהיר ומהיר אמרנו שהידי הסגל של מלך המשיח תקם ימי המשנה, יחי עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד, יחי עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד, יחי עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד.